אוי, מאמי, השליש הראשון של ההיריון גומר אותי. מאמי, מה את אומרת על טבע אם זה בן? מאמי, מה את חושבת על סדבנית לבת? צריך מחמם בקבוקים? לא צריך. טוב, אני שם בכל זאת. ופח לחיתולים? מה, מיותר? טוב, נקננו מה שיהיה. רציתי לשאול אותך, זה של תקשיבי עכשיו, בואי נדבר שנייה על עגלות, כן? מאמי, את יכולה ללכת להביא לי עוד לאפה? ושימי קצת יותר מהחמוצים הפעם, בסדר? מה, מאמי, אני אוכל בשביל 2. מה דעתך על מפל לבן? אולי חיותה לבת? אוי, צירי, רגע, ממי, התיק, תביא את התיק השחור. אוי, וגם התיק שלך, נו. והשקית האדומה, ואל תשכחי להביא לי את הלאפה. אוי, אני לא מרגיש טוב. לנשום. בואי, ממי. אוי. אבל אל תהיה תינוק. הריון זה לא סוף העולם. אתה רק צריך לדעת למה לצפות ומה לעשות כדי לעבור את התקופה הזאת בשלום. בדיוק בשביל זה נכתב אבא נולד. מדריך הריון גברי ומצחיק שמספר לך על הדברים החשובים באמת שיקרו לך במהלך ההריון והלידה מעיניים של גבר. מה הקשר בין ביוץ לבריאות, איך מודדים הריון בשבועות, והאם כדאי לך לעבור לגור בסופרמרקט הקרוב. בקיצור, כל הדברים החשובים באמת שאף אחד לא ידבר איתך עליהם, וכנראה שגם אתה לא היית רוצה לדבר עליהם עם אף אחד. זה ספר חובה לכל גבר שאשתו בהיריון או בדרך לשם, ולכל אישה שרוצה לעבור בשלום את תקופת ההיריון בלי שבעלה ירד למחתרת. אז קדימה, תקנו אותו לכם או לחברים שאתם באמת אוהבים. זאת אחלה מתנה.